יש לנו הרבה מה לדבר, אבל קודם יש כבר גשמים עזים, ממש התפונות במצפה רמון, ויעל עודם כתבתנו מעבירה לנו את הדיווח הזה מלכת השעון. יצאנו ערב לצלם כתבה על מכינה קדם צבאית שיצאה לשבוע של הישרדות, ומצאנו את עצמנו בלב שיטפון בנחל מדור, צופת ברקים שהגיעה מדרום, הביאה איתה מבול מטורף, כל הנערים כאן מחוסים בניילונים, מנסים להתגונן מפני הגשם, האוהל שלנו היה כאן בלב הערוץ שאתם שומעים מאחוריי, זה בערך כמו ים כרגע, לנו אין איפה לישון, להם אין איפה לישון, אני בטוחה שיהיה בסדר, בכל מקרה מסיקה גדולה של הטבע, שיטפון, במלוא עצמתו. כן, טוב, השילוב של המילים מכינה קטב צבאית ושיטפון לא נשמעים טוב, אנחנו קובעים שכולם שם שומעים על עצמם ומתנהגים בצורה נבונה. אנחנו איתך, מתן, ספר לנו מה בעצם קורה. כן.